שלום לכם, יופי, היום יש לנו שיעור מעניין על הרחבה וצמצום שברים. וכאן יש לנו תרגיל, הרחיבו את השברים הבאים ומצאו את גורם ההרחבה. עכשיו זה בסדר, זה קצת טכני לעשות הרחבה של שבר. אבל אני רוצה להראות לכם למה אנחנו עושים את זה בצורה כזאת. כי מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את השליש הזה שנתון לנו כאן, מבקשים מאיתנו להרחיב את השבר, אז אנחנו אומרים גורם הרחבה, בואו נגיד גורם הרחבה שווה ל-2. אז אנחנו, מה אנחנו עושים גורם הרחבה? אנחנו מכפילים ב-2 את המונה, מכפילים ב-2 את המכנה, והשבר מקבל צורה, 1 כפול 2 זה 2, 3 כפול 2 זה 6. אז שליש שווה לשתי שישיות. וכאן אני יכולה לכתוב שתי שישיות, וזה יפה מאוד. אבל למה זה נכון? למה אנחנו עושים את הטכניקה הזאת? אז בואו נראה, אני הבאתי לכם כאן סרטוט. אתם רואים של שלם, שחולק לשלושה חלקים, וכל חלק הוא שליש. נכון? כל חלק הוא שליש. איך מהשליש הזה אני מגיע לשתי שישיות? לקחתי את השליש הזה, אתם רואים? זה שליש. נאמר, לקחתי את הצבע, את השליש שהוא בצבע תכלת, וחילקתי אותו לשני חלקים. אתם רואים? אז עכשיו יש לי פה שישית, ופה שישית. השלם שלי עכשיו מחולק לשישה חלקים. כל חלק הוא שישית. אתם רואים? כל חלק הוא שישית. אבל אני רואה, אתם רואים שבעצם את השליש הזה, התכלת הזה, יש לי שישית ועוד שישית. שישית ועוד שישית שווה לשתי שישיות. זה אומר שהחלק הזה הוא שתי שישיות. ואותו דבר יהיה, החלק הכתום כאן, יהיה שתי שישיות. והחלק הסגול יהיה שתי שישיות. זה שישית ועוד שישית. עכשיו, אם אני אמחק את אלה, את השישיות, אתם רואים, זה יהיה לכם יותר ברור מה זה השתי שישיות. יש לי פה שתי שישיות בצבע תכלת, יש לי שתי שישיות בצבע סגול, ויש לי שתי שישיות בצבע כתום. כן, אתם רואים? וזה בדיוק שווה לשליש. אז הבנו, הראינו מדוע, איך אנחנו מרחיבים את השברים בצורה טכנית, ואיך אנחנו מרחיבים את השברים בעצם, למה זה נכון. ועכשיו נעבור הלאה. יש לנו פה את אותו סיפור עם רבע. רבע. מה אנחנו יכולים לעשות עם רבע? רבע זה 1 מתוך 4, נכון? מה עשינו? אנחנו את הרבע הזה יכולים להכפיל את המונה ואת המכנה, כל אחד ב-2, אז יש לנו שתי שמיניות. ואנחנו יכולים גם לקחת את הרבע הזה ולהכפיל אותו בגורם הרחבה שהוא 3. ואז יש לנו 3 חלקי 12. אז אנחנו כבר יכולים לכתוב שזה רבע שווה לשתי שמיניות, והוא גם שווה ל-3 חלקי 12. גורם הרחבה פה, איפה הרייש? אני אכתוב פה גורם הרחבה שווה ל-2, וכאן גורם הרחבה שווה ל-3. נכון? זה מה שעשינו כאן. הכפלנו את המונה ואת המכנה ב-3, כאן הכפלנו את המונה ואת המכנה ב-2, והראינו בצורה טכנית איך אנחנו עושים את זה. אבל אני רוצה להראות לכם גם בצורה מוחשית, שתבינו מה אתם עושים. אז אם אני לקחתי שלם וחילקתי אותו ל-4 חלקים, כל חלק נקרא רבע. נכון? רבע. וגם זה רבע.
עכשיו, מה שעשיתי, לקחתי את הרבע הזה, זה רבע, וחילקתי אותו שוב לשני חלקים. אז יש לי פה שמינית ועוד שמינית. ושמינית ועוד שמינית זה שווה לשתי שמיניות. כל חלק הזה הוא שמינית. כן? כל אחד מהחלקים. אבל החלק שצבוע, כן? שתי שמיניות מתוך השלם הזה. צבועות בצבע טורקיז, בואו נגיד. אז אתם רואים שזה אותו חלק, נכון? זה רבע מהמעגל הזה. אתם רואים, זה אותו חלק. רבע מהמעגל. הנה הוא, הרבע הזה. ועכשיו מה שעשיתי, מה עשיתי עוד אחד? עשיתי עוד צורה. חילקתי 1 חלקי 12, לקחתי את הרבע הזה וחילקתי בשלושה חלקים. וכאן יש לי בעצם שלושה חלקים מתוך ה-12, כי כל חלק מהמעגל הזה הוא 1 חלקי 12. אני לקחתי מעגל, חילקתי אותו ל-1 חלקי 12, שזה כפולה, שזה פי 3 מ-4, הכפלתי את 4 קודם ב-2, אז יצא לי שמינית. הכפלתי את 4 ב-3, יצא לי 12. אז זה 1 חלקי 12, כל חלק כזה, כל אחד. אבל מה אני רוצה? אני רוצה לחלק את המעגל הזה, את העיגול הזה, ל-4 חלקים. למה ל-4 חלקים? כי אני רוצה רבע. אני רוצה להרחיב את הרבע. ואתם רואים ששלושה חלקים מתוך ה-12 נותנים לי את אותו רבע שהתחלתי איתו. יפה, אז בואו נמשיך הלאה. יש לי פה, מה יש לי פה? שביעית. לקחו שלם, לקחנו שלם אחד, וחילקנו אותו ל-7 חלקים. אז כל חלק נקרא שביעית. שביעית. אם אני אקח עכשיו את השביעית הזאת, ואני אכפיל גם את המונה וגם את המכנה ב-2, אני אגיע ל-2 חלקי 14. מה זה אומר? אם המכנה הוא 14, לקחתי את השלם הזה, חילקתי אותו ל-14 חלקים, כן? ויש לי עכשיו 14 חלקים של השלם. קודם היו לי 7 חלקים של השלם. עכשיו יש לי 14 חלקים של השלם. אבל אני יודעת ששני חלקים מתוך ה-14 חלקים האלה הם שביעית בדיוק. זה 2 מתוך 14 חלקים. אתם רואים שזה אותו חלק של השביעית? כן? יש לי פה עוד חלק כזה. כל אחד כזה, כל אחד הוא 1 חלקי 14. שני כאלה הם 2 חלקי 14. כן, 1 חלקי 14 ועוד 1 חלקי 14, זה שווה ל-2 חלקי 14. יפה. אתם הבנתם את הפרינציפ, אז אני יכולה לכתוב ששביעית, אני מרחיבה אותו ל-2 חלקי 14, וגורם הרחבה, גורם הרחבה שווה ל-2. וכך אני יכולה להמשיך הלאה. אני רק רציתי, הבאתי לכם את השרטוטים כדי שתבינו גם מה אתם עושים. להתראות בשיעור הבא.